אז החופש הגדול כבר התחיל, לפחות בתיכונים, תלמידי היסודי, ממש בדרך לחופש עוד כמה ימים. זה כיף גדול, אומרים התלמידים, לעומתם הורים לא מעטים מגלים אותות מצוקה כבר בשלבים די מוקדמים של הקיץ. ומה קורה עם כל אותם חד-הוריים וחד-הוריות, גרושים וגרושות? איך הם מעבירים את התקופה הלחוצה, מיוזעת ויקרה מאוד, תקופה רוויית מתחים, צריך לומר. שלום לעורך הדין זאב וילנר. שלום לך. טוב, אבי. כן, אז תשמע, בית עם יחידה משפחתית שלמה מתקשה לעמוד בלחץ, במתח ובעצבים של הקיץ. מה עושים כשזה מפוצל? מה קורה כשיש אם חד-הורית שצריכה להתמודד עם כל הילדים? קשה מאוד. קודם כל, לגבי חד-הוריות או חד-הורים, המצב הוא קשה מבחינה תקציבית. אמא עובדת, עסוקה, יש לה גם לטפל בילד שפתאום משתחרר לקיץ והיא עמוסת בעיות כשלעצמה וחייבת להעסיק אותו. כמובן שכאן יש כאן מטלה כספית ומשימה כמעט בלתי אפשרית לאמא. אני מכיר אמהות שממש קורסות תחת הנטל. רגע, אני רוצה להבין, תראה, בדרך כלל שיש הסכם גירושים, יש גם מזונות ויש הסכמי משמורת וכל הסיפורים שמעבר לדברים האלה של גירושים. בעניין הקיץ אין דברים ספציפיים? כלומר, זה תלוי בטוב ליבם של בני הזוג? אוקיי, כשאני מדבר על חד-הוריים, זה כאלה שמגדלים את הילדים לבד. אתה מדבר עכשיו על מצב שיש בו שני הורים שמתפקדים כהורים, ויש ביניהם יחסים חוזיים או יחסים משפטיים מסוימים, בין אם הם מסוכסכים ובין אם לא. כשההורים לא מסוכסכים, כלומר, כאשר הם מגיעים להבנה מלאה בעניין הילדים, המצב יחסית סביר, כי הם כבר מנוסים, כל אחד יודע מה תפקידו, הילדים מחולקים ומתחלקים בזמנים בין ההורים, גם הנסיעות, הטיולים, היציאות לחול, כולם מסודרים מאוד מאוד, מפני שההורים, מאחר והם מכירים בטובת הילדים, ומכירים בעצם גם ביחסים הטובים שביניהם לאחר הגירושין, הם מתפקדים יפה מאוד, והילדים כמעט ולא נפגעים כתוצאה מזה. כן, הבעיה המרכזית היא שההורים מסוכסכים. מה קורה אז באמת בדיוק, כשההורים מסוכסכים, כאן המצב כאוטי. הייתי אומר, אתה יכול ללכת לראות בפגרה את בתי המשפט לענייני משפחה, שיש בהם שופט תורן אחד או שניים, עמוסים לעייפה, מהבוקר עד הערב, בתביעות ובקשות לצווי מניעה ובקשות לצווי עיכוב יציאה מהארץ. זה ממש מצב סופני, הייתי אומר לאותם אנשים. מה שצריך לעשות הוא, וזאת ההמלצה שלי, בכל ההסכמים, בכל פסקי הדין, צריכות להיות הוראות מפורטות, פרטניות לגבי נושא החופש, מיוחד החופש הגדול, שבו מתחילים כל הבעיות. החופש הגדול הוא מושא בעיות כבדות בין ההורים לבין עצמם. הורים שמסתכסכים יכולים להיות או מסתכסכים כלפי פנים, כאשר כל אחד רוצה יותר את ימיו של הילד בחופשה, בעיקר כאשר יש גם ליווי של משפט משמורת או משפט הסדרי ראייה רב עוצמה, או כלפי חוץ, כאשר כל אחד רוצה להטיל את משימת החופש הגדול על השני. רוצה לנסוע לחוץ לארץ, בוודאי. שלא לדבר על כך שיש בני זוג שהם גרושים וכבר יש להם משפחות אחרות, ושם גם יש ילדים, מתכון להרבה מאוד מתח ובלגן. בהחלט כן. ולכן, לפי דעתי, הפתרון הנכון, וזה הפתרון שעורכי דין מנוסים נוהגים בו, הוא לכלול בהסכם הגירושין, בהסכם הפירוד, בפסק הדין שמביא לנושא הסדרי הראייה, לכלול בו את מיטב האפשרויות, את מכלול האפשרויות שאפשר לצפות אותם כאשר יגיעו למצב של חופש גדול. ויש כאן הרבה אפשרויות, לדוגמה, חלוקת ימי החופש או חצי-חצי כשהקייטנה היא על אחד הצדדים או באמצע באזור ניטרלי, או כאשר השבוע מתחלקים. והבעיה המרכזית היא מה קורה עם ההורה הנשאר. ההורה הנשאר פתאום מנותק מהילד, וכאן כאן הופכת להיות בעיית ההורה הנשאר, וגם על זה היום יש פתרונות, ובדרך כלל בתי המשפט קובעים וההסדרים קובעים שההורה הנשאר תוך כדי התקופה שהילד נמצא אצל ההורה שאצלו הילד,
ההורה הנשאר מקבל את הילד להסדרי ראייה רגילים, כלומר נניח עם כל שני ורביעי, אז כל שני ורביעי הוא רואה את הילד למרות שהילד נמצא אצל ההורה. עורך הדין זאב ולנר, דבר אחד למדנו מהסיפור הזה שזה סבוך מאוד, ואם אנחנו, הזוגות הנשואים, הם מתלוננים על כך שקשה לנו, הנה למדנו שיש אנשים שעוד יותר קשה להם. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם.